Yes, what are we doing? Dancing. We're rocking to the music. We're dancing. Come across, sorry, this is not. Then ignore so they No, אני חושב שזה גאטה פה. תשמעי, אהבת את המידע משהו? אני לא חושבת. טוק, טוק. מישה. היי, קוקו. אני חושבת שכשצחקנו על זה בהתחלה כשהוא עושה את זה, זה כאילו הוא עושה את זה עכשיו כי זה מדהים. לא חושבת? Yes, what are we doing? Yeah, לא? What are we doing? כאילו שלוחצים עליו בנוסטור. נכון. אני האחרונה, לא יודעת שישכו אותך. Yes. עוד? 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 שתיים. אחות שלך נמאות. נכון. שאלו לי כאן, נמצאת את זה. נכון.